יש אנשים שהגוף שלהם פשוט לא הגיוני. לא מדע בדיוני, לא אפקטים, אנשים אמיתיים עם כוחות על שנשמעים כמו אגדות. היום נחשוף את 10 האנשים עם היכולות הכי מוזרות בעולם. נתחיל עם אחד שלא מפחד מחשמל בכלל. מספר 10, מר הזרם החשמלי. קבלו את זנג שו מין מסין, שנודע בכינוי האיש החשמלי. הוא מסוגל להעביר זרם של 100 וולט דרך גופו בלי להיפגע בכלל. מדענים בדקו אותו וגילו שהאור שלו מוליך בצורה חריגה, אבל לא הצליחו להסביר איך הוא לא נצרב. הוא אפילו הדליק נורה רק בעזרת האצבעות שלו. מספר 9, האיש שיכול לאכול מתכת. מישל לוטיטו מצרפת היה מסוגל לאכול ממש הכל, מתכת, זכוכית ואפילו אופניים שלמים. הרופאים מצאו שהקיבה שלו יצרה שכבה עבה במיוחד שמנעה פגיעה. זה לקח לו 2 אבל הוא באמת סיים לאכול מטוס קל שלם. מספר 8, האישה שחיה בלי שינה. מאי טרנג מווייטנאם לא ישנה יותר ממחצית 100 שנה. הרופאים לא הצליחו להסביר איך היא שורדת בלי שינה, אבל בדיקות הראו שהגוף שלה מתפקד לגמרי רגיל, כאילו היא ישנה כל לילה. מספר 7, האיש שעמיד לקור קיצוני. וים הוף, המכונה איש הקרח, טיפס על האברסט עם מכנסיים קצרים בלבד, ושרד בטמפרטורות מתחת לאפס. הוא טוען שהכל בזכות שליטה מוחלטת בנשימה ובתודעה. מדענים שבדקו אותו גילו שבזמן קור קיצוני, הגוף שלו לא משנה כמעט את חום הליבה. מספר 6, הילד עם הזיכרון המושלם. סטיבן וילצ'ר מאנגליה סובל מאוטיזם, אבל הוא מסוגל לצייר כל עיר בדיוק מדהים אחרי שראה אותה רק פעם אחת מהאוויר. הוא טס מעל ניו יורק במשך 20 דקות וצייר את כל העיר לפרט האחרון מהזיכרון בלבד. מספר 5, האיש שחסין לרעל. טים ברדפולד מארצות הברית התחיל לבלוע כמויות קטנות של רעלים כדי לפתח עמידות. לאט לאט הגוף שלו באמת הסתגל, והוא מסוגל היום לשרוד חומרים שיכולים להרוג אדם רגיל תוך דקות. מספר 4, האדם שמרגיש מגנטים. איבן סטוגן ממזרח אירופה נודע כהאיש המגנטי. הוא מסוגל להדביק לגופו כפות, מפתחות ואפילו טלוויזיות קטנות כאילו הוא מגנט אנושי. האור שלו מייצר חיכוך חשמלי נדיר שמאפשר לזה לקרות. מספר 3, הילד שרואה בחושך. נום גיינג'יו מסין נולד עם עיניים זוהרות בצבע כחול, והוא באמת רואה בלילה כמו חתול. בדיקות הראו שיש לו שכבת תאים מיוחדת בעיניים, בדיוק כמו חיות שרואות בלילה. מספר 2, האישה שחסינה לכאב. אשלי מוריס מאנגליה נולדה עם מוטציה גנטית נדירה. היא לא מרגישה כאב בכלל, לא כשנשברת לעצם ולא כשנכווית. הרופאים משתמשים בגנים שלה כדי לחקור איך ליצור משככי כאבים חדשים. ובמקום הראשון, האיש שחי בלי אוכל ובלי מים. פרלד ג'אני מהודו טען שלא אכל ולא שתה במשך יותר מ-70 שנה. מדענים צפו בו שבועות שלמים במעבדה, והוא באמת לא נגע באוכל או מים. איך הוא שרד? עד היום אין תשובה חד משמעית. אלה היו 10 האנשים עם היכולות הכי מוזרות בעולם. איזה מהם הכי הדהים אתכם? כתבו לי בתגובות, ואל תשכחו, עוד עובדות מטורפות בערוץ טופ 10 ישראל.